תצטרפו אליי, אני לא אברך לבד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר שחנוכה. לשמוע דברים גדולים מפי מפקד מרחב יהודה, ניצב משנה יהודה וחברון, מרחב חברון, חברון ויהודה ביחד, לא? חברון בירת יהודה, ניצב משנה יצחק רחמים, בבקשה. ברשותכם, משהו קצר, קודם כל ערב טוב וחג אורים שמח וחג חנוכה שמח. אני בראש ובראשון רוצה לציין הרבי, ראש המועצה הדתית יוסי דיין, ידידי, את הרב הדומיננטי והבולט והישיב היהודי, הרב הלל, ידידנו היקר, שמארח אנשים בכל ימות השנה. אני לא אפספס, אבל אני רוצה לומר כמה משפטים בקצרה. קודם כל, אני מישהו שיתרגם אותי אפילו לאורחים מחול באנגלית. השוטרים והקצינים במרחב חברון משרתים במקום הזה היקר והקדוש בשליחות ומתוך אתגר וייעוד. ולכן הרב היקר אמר שאנחנו מדליקים את הנרות לראותם בלבד. אז קודם כל שאנחנו רואים אותם, יש לי משאלה שמשטרת ישראל, מרחב חברון, ביחד עם הצבא והשב"כ וכל הארגונים, ועם ההתיישבות וכל מרכיבי הביטחון בהתיישבות, והרבנים וראשי היישובים, שהשם יאיר את דרכנו בכל ימות השנה, לתת פה ביטחון אישי לתושבים, איכות חיים, ושנתעסק רק בפרויקטים שיעצימו את אחדות עם ישראל, את שלמות הארץ ואת החזון של לשרת במקום כזה קדוש, שהמטרה העליונה שלנו, שלא רק יהודי התפוצות יבואו לבקר במערת המכפלה, אלא אפילו תושבי מדינת ישראל, כולם יגיעו בהמוניהם לבקר במקום הקדוש הזה, שאנחנו מזדהים הזדהות מלאה עם חשיבות המקום, וזה היסוד של מדינת ישראל. אז תודה לכם, ואני מודה לכולם על ההזדמנות שנתתם לנו להדליק נר שני של חנוכה, שיהיה חג שמח לכולם. Hallelujah.
דני